היי, איתכם אינה ארליך, מטפלת ביוגה ונטורופתית. היום אני אדגים לכם עיסוי עצמי לשיפור זרימת דם ולימפה, להפחתת כאבי גב ומפרקים, לחיזוק מערכת חיסון ולאנרגיה. אנחנו מתחילים מחימום הידיים, נשפשף את הידיים אחת על השנייה, נניח על הפנים, נרגיש את החום, את האנרגיה. ושוב. נתחיל מעיסוי של המצח, ממרכז המצח אנחנו ניקח עם האצבעות לפריפריה, ואז נעשה מאף, מצח, וסביב העיניים, עד לצוואר, ועוד פעם. ועכשיו נעשה עיסוי של הקרקפת, ממש כמו עם המסרק, נעביר את האצבעות שלנו על כל הראש, תוך כדי עיסוי, עם קריות האצבעות, תזהרו רק לא לעשות עם הציפורניים. כמובן, תהנו מהעיסוי, תחייכו. עכשיו נעשה עיסוי של האוזניים, ניקח שתי אצבעות ונכניס בין האוזניים. נעשה עיסוי של האוזניים עצמן. ותכף נעבור לעיסוי של הצוואר. ככל שנזרים דם בצוואר, אנחנו נמנע כאבי ראש ומיגרנות. נעבור לעיסוי של השכמות. האזור הזה הרבה פעמים תפוס אצלנו. ואז נעבור לעיסוי של הכתף. את המרפקים אנחנו בדרך כלל עושים בתנועה מעגלית. אז נעשה לצד אחד, על הכתף לצד השני. ואז נעבור על כל היד. נעשה גם מרפקים בתנועה מעגלית, בבית שחי, אזור של קישריות לימפה מאוד חשוב. שורש כף היד. ואז ניקח מהבסיס של היד ונעבור את כל האצבע, נעשה עיסוי של כל האצבע. נעשה טפיחות קלות על בית חזה עם קריות האצבעות, ואז נעבור על הצלעות מעמוד השדרה עד לבטן. נמשיך עוד כמה פעמים, נעבור על הצלעות מעמוד השדרה עד לבטן, ואז נעשה טפיחות קלות על האגן. אפשר עם האגרופים. ניקח ידיים מאחורי גב, קצת נלטף את הגב, ואז נעשה עיסוי של הבטן. נעבור לעיסוי של הרגליים, נטפח על כף הרגל, ואז אפשר להכניס אצבעות של היד בין אצבעות של כף הרגל, לטפוח על הירך, על השוק, מתחת לברך. וניקח אותו דבר ברגל השנייה, נעשה עיסוי במפסע, במפסעות יש קישריות לימפה, נעבור על הירך, נעשה עיסוי טוב טוב, על הברך, תנועה מעגלית, במפרק הברך, על השוק. וכף הרגל השנייה, נעשה עיסוי טוב טוב של כף הרגל, ואז נכניס אצבעות של כף היד בין אצבעות של כף הרגל. נעשה בתנועה מעגלית. נעשה טפיחות של כף הרגל. נעבור לעיסוי עמוק של הבטן. אנחנו נניח אצבעות כמה סנטימטרים מהפופיק, משני צדדים, ניקח שאיפה עמוקה, נוציא את כל האוויר ונכניס אצבעות לתוך הבטן. נעצור נשימה ל8 שניות, נעלה, ניקח שאיפה, נוציא שוב את כל האוויר, נלחץ עם האצבעות את הבטן, נעצור את הנשימה ל8 שניות, בשאיפה נעלה, ונעשה פעם אחרונה. עיסוי עמוק של הבטן עוזר לשפר חילוב חומרים, זרימת דם. למי אסור לעשות? למי שסובל ממחלות כרוניות של העיכול, לא עושים במחזור כמובן, בהיריון.
נשפשף שוב את הידיים, נרגיש את החום, את האנרגיה, נניח על פנים, על הפנים שלנו. ועוד פעם. נרגיש את החום. תודה רבה, הייתי איתכם מן הארליך, באהבה רבה. תהנו מהעיסוי. יום מקסים. תודה שצפיתם בסרטון שלי. אם אתם רוצים לקבל סרטונים נוספים, אז תשימו לי לייק ותירשמו לערוץ שלי. ביי ביי.